אז מה כוכבים? כאן גיימרס סרטון חדש של מיינקראפט. עכשיו אנחנו במיינקראפט בטלפון שלי. כן, היה לי את זה, התקנתי את זה מזמן ואז מחקתי. עכשיו זה, הנה. אני עושה פיצפול רגע כי באמת רואה בזה. כי אני גרוע פעם משתמש, וכי אני גרוע במיינקראפט כאן. אוקיי? אז רק אומר שאל תאשימו אותי, אני פשוט זה משתמש שהולך להיות זה, ואנחנו מנסים להשיג דברים, אוקיי? אוקיי. ואם נגיע ל5 לייקים, אז אני אומר לכם, יש סדרה של מיינקראפט. ויש לי סקין של בלייד, בגלל זה היד שלי. מה נסגר? לא, אבל בעולם קודם היה לי כזה הרבה מזל, למה? בעולם שעשיתי בלעדיכם, אז בגלל זה לא שיחקתי בו. היה לי כזה הרבה מזל, והיה לי וילג'. טוב חברים, חכו רגע עד שנמצא וילג'. יש מצב שזה ייקח הרבה זמן, אז חכו רגע. וואו חברים, שמעו, אוקיי? אלה המיינקראפט כנראה שמעו שאני באמצע סרטון ושיגרו אותי כאן. אוקיי. ארמור, אוקיי? ארמור זה משהו סבבה. אוקיי, זה בקושי נראה, זה כאילו בגלל הרגליים שלי וזה. בגלל שאני סוג של בלייז, אתם רואים? זה נראה כמו בלייז כזה. אז עכשיו שמעו, אני צריך דבר נורמלי למצוא. אז אני הולך שוב פעם להתקשר אלי המיינקראפט. ואני צריך למצוא עוד משהו, אוקיי? כי אלי המיינקראפט. אלי המיינקראפט גם אמרו שמתי שהם חיפשו לי משהו, הם מצאו כלבים בדרך, אבל הם לא יכלו להביא לי אותם. אז די היה לנו בעיה. אז די לא היה את זה, אוקיי? טוב חברים, אני מתחיל ללכת לשעה, אז אתם יודעים, אני אתקשר אלי המיינקראפט שישגרו אותנו למקום טוב יותר. טוב חברים, הצלחתי לשכנע את אלי המיינקראפט, הם די כעסו בשיחה כי די ביקשתי מהם קודם גם שזה, אבל זה לא היה, אבל לא בדיוק אמרתי להם משהו מיוחד כזה. אז הם די כעסו, אבל הם בכל זאת הסכימו. אז כן, זאת הווילג' האהובה עליי, כי באיזשהו משתמש במיינקראפט אצלי, אני אומר לכם מה קרה, מצאתי 11 אמרלד בווילג' הזאתי. חטפתי כולה 1 HP, כאילו ירדתי איזה 1 HP אפילו פה. למה זה, אומייגאד, זה ממש הזכיר לי את הזה של נכון, זה ממש מזכיר את יש לי עשיתי תחתונים, לא שווה, אני מעדיף לא, אני לא יודע מה אני אעשה. טוב חברים, שמעו, אין כאן כלום, בית פשוט מאכזב. ולפני שאני אמות ואז אני צריך זה, אז אני צריך קודם כל בית עם מיטה. באיזה בית כאן יש מיטה? באיזה בית כאן יש מיטה? כאן, אוקיי. הנה. אוקיי, עכשיו אני הולך להזדמן שם, מתי שאני אמות. לא. אוקיי חברים, וגם כאן יהיה הבית שלי, כי אני די אוהב שהבית שלי בתוך וילג' כי אז כאילו וילג' זה מקום כזה, לדוגמה
פעם אחת עשיתי זה, שהבית שלי יהיה בתוך וילה. אין זה. היה לי איזשהו... עוד זה. היה לי איזשהו וילג'ר שביקש קוד בתמורת זה. הלכתי למיינינג, עכשיו המיינינג שלי היה בתוך הזה. אז היה לי הרבה יותר קל. טוב, יש לי גם דאסט פנס. מתי שאני ארצה. טוב חברים, יאללה. אוי, מה אני עושה? יש כאן בריז. בריז. השיטה שלי, לקחת בריז ואז לחצוב את השיח שלנו. רגע, מה? אוקיי, זה משהו מרגיל. כמה? למרות שיש שיטה ממש טובה. אל תעשו אותה, אוקיי? רק עכשיו שאני חושב על זה, זאת לא שיטה טובה, מצטער אם מישהו בטעות עשה אותה באמצע הסרטון, הוא גם צופה בסרטון וגם משחק מיינקראפט, אז שלא יעשה את זה. אז אם הוא עשה את זה, כי פעם זה היה עובד לי, כי פעם ב-1.15 עשו שגם אם אתה חוצב את השיח של ברי, אתה מקבל לברי. אז בגלל זה השיטה שלי הייתה, קודם כל לקחת את הברי ואז להרוס את השיח, ואז זה פלוס ברי. אתם מבינים? עכשיו זה כבר לא... אוקיי, יש לי באגים. אומייגאד, חברים, יש לי באגים. דווקא כשאני מצלם יש לי באגים. מה זה, אני כאילו הולך לבית בהר החרמון? אני הולך כזה למישהו עשיר שגר בהר החרמון? צינות. באתי לי כאן בשביל מדורה? הייתי בטוח שיש כאן בית. אין מצב שיש כאן בית. אין מצב בעולם שאין כאן בית. לא, אופס. אין מצב כזה בעולם שאין כאן בית. אין מצב. אם אין כאן בית, אני לא יודע מה אני עושה. אוקיי. לא בא לי פשוט ליפול על זה. מה? ברצינות, לא היה כאן בית. אני לא מאמין. יש שם בית בהר השני. והווילג' זאתי ענקית, איך לא שמתי לב לבתים שם. גם שם איירון גולם. חברי הטוב, איירון גולם. כבר אני עושה לך איירון גולם. גולם איירון. חשוב לך שאני אקרא לך. ואתה? גולם. היי איירון. רק דיבר לי. אומייגאד. דיימונד ארמור לסוס. נחכה שהארמור הזה יישבר ואז אני... דרכתי לי בטעות על הרגל. אוקיי. אוקיי, נכנסתי, יש. סוף סוף. וגם אוכל. קיבלתי גם אוכל. נו, מה נזכר? וואי, כמה באגים. הגיע הזמן לבית בהר החרמון. אני יודע שיש כאן בית, אבל הבית הזה לא מסכים להיחשף כל פעם. חברים, זה הולך להיות קשה. כי אני צריך לעשות את זה עם העט.
אוקיי, הצלחתי. אוקיי, זה היה טוב. אוקיי, זה בתים. אוקיי, זה כמה בתים. היינו, זה בית. היי, בווינגסטון חופשי. הלכתי בווינגסטון אחד. אוי. או שאין לי וי-פיי או שיש לי לאגים. אחד מהאופציות. אני עכשיו שזה יהיה האופציה השנייה. שזה... לא, אתם יודעים מה? 3 שאלות, אוקיי? מה שאתם חושבים. האם יש לי באגים? האם יש לי וי-פיי? האם יש לי באגים? האם אין לי וי-פיי? או שניהם נכון? או כל התשובות נכונות. אוקיי, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים שהבעיה. אבל לא. עכשיו צריך לעשות מגדל. אוי. תזכרו, תכתבו לי בתגובות איזה בעיה יש לי עכשיו, כי כל זה, אני חושב שזה לאגים. כאילו, אני לא יודע מה אתם תאמרו, אבל אני חושב שזה כל התשובות נכונות. רק אומר כי אני לא הסתכלתי בווי-פיי ויש לי לאגים, אז יש מצב שזה... אתם יודעים מה? אתם יודעים מה, חברים? אני אסבר לכם 10 שניות, אתם כותבים בתגובות ואז אני בודק. אתם כותבים בתגובות את זה, את מה שאתם חושבים, ואז אני בודק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ובואו נראה, תזכרו. מי שראה את החלק הזה, אסור לכתוב בתגובות כזה נחשב רמאות. זה באגים, זה באגים. אוקיי, זה באגים. התשובה הנכונה היא באגים. לא סתם הטלפון שלי קורס. טוב, לא סתם. כשטלפון קורס, הוא קורס. אוקיי. זה נראה לפעמים שלרגע אחד אני הולך פשוט על האוויר. יס! באתי. סוס! אני חייב סדל. אני חייב סדל, די. אני חייב סדל, אני חייב שהסוס הזה יאהב אותי. אני אוהב אותו אז. שהוא יאהב אותי. בוא לראות אם הוא יאהב אותי. בוא נראה רגע אם הוא יאהב אותי. לא, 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 לא. אני לא ניסיתי לפגוע, מיסטר. אותו רדיוס ולחצי אלף. ייי! עכשיו אני, אם יואיל בטובך יצא ואחפש סדל בכל הווילג' הענקית הזאתי, רק בשבילך חמודי. אני יודע מה היה הכותרת של הסרטון. ואני רק אומר, אם אתם רוצים איזה סדרה, אז נגיע ל15 לייקים. אם יותר כבר אמרתי את זה, אבל שיהיה, אני חופר על מטרת הלייקים. רציתי לקחת את זה, אבל לא. זה לא צבע יפה. יאללה, איזה עוד בתים יש על ההר הזה? אוקיי, יש המון. בבקשה, סדל. אם אין שם סדל, אני בוכה. לא באמת. בבקשה, סדל. זאת הווילג' הכי ענקית שאני מכיר מכל הווילג'ים. אז בבקשה, סדל.
לי תחושה שכבר הייתי כאן. כן, הייתי כאן. זה איפה שהתחלתי, יואו. אז איך לא שמתי לב לשם? אוקיי, גם לא שמתי לב לזה. לא משנה, עזבו. אוי, אני הולך להיות לכם הפתעה גדולה למטה. בינתיים, בואו נעלה למעלה. לא ניפול. תסגולה, טבעה. פלה. אוקיי, עכשיו מפה ניפול. אוי, התבלבלתי למטה. למטה זה המקום הגרוע, התבלבלתי ביניהם למעלה. כאילו, לא, התבלבלתי ובכלל לא בבית בכלל התבלבלתי, הייתי בבית שהתכוונתי אליו, התכוונתי לבית אחר. חברים, אני פשוט עשיתי את זה כי יש לי אוטו ג'אמפ בגלל הטלפון הגרוע. אני הייתי על שיפט, אני בשוק. נפלתי הרגע. רק בא לבדוק רגע משהו. יש לי, כן, יש לי דופוני 4. ו-Fire Protection. זה אומר שזה מגיע עליי מעצמי. כי בלי זה יורה אש, והסקין שלי זה אש. באמת מצחיק. מאוד מצחיק. איזה שלהל. נשמע כמו איזה פיראט הזוי. אוקיי, יאללה. קראתי מבטים. עשיתי את זה, עשיתי את זה. לא עשיתי את זה. אוקיי, לא עשיתי את זה. אני די בטוח שלא עשיתי את זה. אוקיי, עשיתי. גם יש כאן ירידה לכפר. אומייגאד, איזה כיף. אוי. איזה לגים. סליחה, בישר. הייתי כאן. סליחה, לפעמים אני שונא את האוטו ג'אמפ הזה, אבל הוא הדבר היחידי שנותן לי בית. כלב! איך קורה לחברים? אני רגע אתקשר אלי המיינקראפט שיביאו לי כלב. טוב חברים, אלי המיינקראפט הקשיבו לי. בואו כלב! טוב חברים, אני חושב שכאן נסיים את הסרטון של היום. אם נהנתם, אל תשכחו לעשות לייק, סאב ולהפעיל את הפעמון. אל תשכחו, אוקיי? הדבר שתמיד אל תשכחו, לעשות סאב, ומטרת הלייקים, 5 לייקים, ואני עושה סדרה על המשחק הזה. אז, כמו שנהנתם, יאללה ביי.